שלום ליאורה ריבלין, מה נשמע? טוב. תספר לנו קצת על הסדרה החדשה שעולה. זה על שישה אנשים שזכו בהגרלה במיליונים, ויש נועל חדש, הם חייבים לעבור סדנה לפני כן, אחרת הם לא מקבלים את הכסף. וזה בגלל שבהיסטוריה כל מי שזכה בסכומים כאלה, קראו לו בעיקר דברים רעים. אנשים התאבדו, איבדו את כל הידידים שלהם. מה אתם מנסים לעשות בסדנה בעצם? ללמד אתכם איך להשתמש בכסף? גם זה, כל אחד שיכול להביע מה הוא היה רוצה לעשות עם הכסף, איך, למי להגיד, למי לא להגיד, לא להגיד עוד לאף אחד עד שהכסף לא אצלכם, ולמי כן אפשר להגיד, נגיד, לבן אדם אחד. כי עדיף לא, כי אין בדבר כזה, אתה תגיד לבן אדם אחד וזה מיד ילך הלאה. אז וכולם יש להם דעות קדומות מה הם היו רוצים לעשות עם הכסף, זה מפרק דברים. יפה. ראיתי שכתבת בעמוד פייסבוק שלך שאת מאוד מתרגשת היום לבוא. מה מיוחד הפעם שאת מתרגשת בפרויקט? זה, כי אני נורא אהבתי את התסריט, ואהבתי את העבודה עם ניר ברגמן ועם שי גולדמן, הצלם הנפלא, וגם היה... היו ימי צילום, הייתה תקופה ממש מיוחדת במינה על זה. איזה רגעים זכורים לך מהימי צילום שאת לוקחת איתך מהם? אני זוכרת שהיה רגע שהייתה לי סצנה קשה עם שלמה בר אבא, ושנינו קצת התפרקנו, ודיברנו על געגועים אישיים. זהו, אפרופו געגועים ישנים, עכשיו זהו זה חזרה להיות להקת הבנים המצליחה בישראל. יש לך געגוע לימים של קרובים ו... אני חושבת שחיי עכשיו בעבודה שלי פורחת מאי פעם. טפו טפו. ואפרופו לזכות בכסף גדול, את מאמינה במזל וניסים או בעבודה קשה? זה לא קשור. אתה רוצה גם מזל, גם ניסים וגם לעבוד קשה. כי עבודה עבודה קשה שלנו היא בעצם סוג של מתנה. כשאתה עובד קשה אתה מרגיש שזכית. יש עוד פרויקטים לעתיד? יש עוד סדרה שאני... צילמתי עם של דנה אידיסיס וביים רם מנהרי, ויש לה הופעה שלי בעיר זרה באלבום שהוצאנו לפני קצת חודשים. זהו. תודה רבה ליאורה, בהצלחה.